פחדתי שזה לא יקבל הערכה, אבל פתחתי עוד שתי ערוצים, אני מה זה מתרגשת. בואו עכשיו אני אראה לכם אותם. כן. רגע, אז ליוטיוב, הדף שלי זה לא היה רק סולין, זה היה סולין, זה עוד היה עמוד לשטויות. אני גם אשנה את אוקיי, בואו נראה לכם את שתי הערוצים שלי. נראה לכם את שתי ערוצים. כן. זה הערוץ הראשון, עוד היה עמוד לשטויות. הערוץ השני זה הודיה. זה עוד היה עמוד לכל. כן, מסתכל על הרקע ממש. הנה, זו התמונה. יש פה מלא סרטונים, וכן, והערוץ השלישי זה, בוא נראה לכם, נעמיק מהעמיק, זה נעמיק מהעמיק, אבל אני אשנה לו שם לא יודעת, ופה נזרתי משתמש, פה אני אראה לכם. קיצור, תסתכלו. על הרעשי רקע אני אמרתי, פשוט אני פה אצל סבא וסבתא שלי. קצפת 39 מגמש 1556. וזהו, זה המשתמש. כן, עכשיו גם התקנתי אקדמיק ג'וניור. בואו נראה שאני מצליח לנחש את הסיסמה של המשתמש שאני עכשיו כאילו שם באקדמיק. יש אישור טוב. שומעים לי, אז אני מציירת בינתיים טוב. כן, אז נחכה עד שזה יקלוט הכל ואת כאילו אתם יודעים מה שזה כולל. טוב, אין כוח כאילו עד שזה יקלוט וזה, אז יאללה ביי לבינתיים.